שצולמו רק לפני כמה חודשים, נראה שמעון פרס עייף, עייף מאוד. כך בריאיון לרשת טלוויזיה זרה. אם אנחנו עוברים לעניין האיראני, האם אתם רואים שהסכנה הגרעינית האיראנית היא סכנה קיומית למדינת ישראל? סכנה קיומית לאיראן. למה לישראל? היה שבישראל. אני לא מאמין שהם ילכו נגד ישראל, אבל הם בינתיים מוצאים את כל המיליארדים שיש להם לנשק גרעיני, למקלטים. התגלו בעוד 10 שנים שהם טעו, פשוט הלכו באינפורם על הנכון. ראיס איראני יקול דיימן אנו ירוד אן ימחי דולת ישראל ען אל-וג'וד. נשיא איראן אומר תמיד שהוא רוצה למחוק את מדינת ישראל מהמפה. שמעון, אני אביא לך לקפה, כי אתה... כן.